מה? מה יש לכם? מה הבעיה בלהתחיל קאסט? דקה אחרי שהמשחק התחיל, זה ממש סטנדרטי. סבל נובים. קיצור, בוא נראה מה הולך פה. יש לנו פה פרוב שנוקח קצת מינרל מאחורה. זה מאוד מתוחכם. סתם, יש לנו פה את ג'וני. מה? מה הפרוב הזה עושה? אתה חייב לסלוח לי, אבל כאילו זה קטע פסיכי. האם עושה את זה שוב? לא, הספיק לו פעם. אוקיי, בקיצור, יש לנו כאן את ג'וני, ג'ונסון, ג'ונס, השחקן המעולל, שחקן של ESR, קליבר אמיתי, אחד השחקנים הטובים בארץ, שחקן ברודוור לשעבר, וחתיך, כרגע הוא משחק פרוטוס, יודע שחק בכל הגזעים, כמו מלך, וזהו. הוא עושה סקאוט, קאונטר קלוקווייז, בשטר את הטמפל. רואה שפה אין את גולזר. מי זה גולזר? זה גולזר. גולזר זה נועם, הוא היריב של ג'וני ג'ו במשחק הזה, והוא ב-12, בשעה 12, גולזר קלוק פוזישן, משחק טרן, גם הוא שחקן רנדום אגדי מהקלן, השני הטוב בארץ, טופ, שמונהג על ידי סקטוריקס, חולה אמין, ועל ידי לוט פי, ועל ידי אנשים טובים ונחמדים. בוא נסקריץ על הצ'אט, ננתח מה קורה פה בעצם. בוא נתחיל מההתחלה. אתה צריך לשנות את האבטר שלך. That's insulting. זה המבטא של ג'וני. Insulting? ג'וני מנסה קצת לעבוד על האנגלית שלו. אני קצת צוחק עליו. וזהו, הם מדברים על איזה תוכנית חרטה. There was a woman only app. אפיסוד, כאילו פרק רק של נשים. ואחת הנשים הייתה גבר. אני מבין לאן נועם הולך עם כל זה. ואני לא אשתף בפעולה, זה לא חינוכי. בקיצור, נועם החביב עושה פתיחה שנקראת טורקס, אומר שלוקח שני ברקס לפני שהוא שם בכלל ריפיינרי, פתיחה יחסית אגרסיבית, ועושה פולו-אפ של קומנד סנטר, כלומר, הוא עושה טיפ-טיפה, הלו, טעות שלי, הוא עושה פשוט סקאוט לכל המקומות עם הארבעה מרינים שיוצאים, כנראה שיאבד פה מרין אחד, כן, עכשיו לסנטר הזה יש קילס, ובשביל סנטרי, וואן קיל, זה לא רע. וזהו, והוא הולך אולי לאבד בו עוד, עוד מרינים, הוא לא יעשה אם לא יהיה לו תשומת לב. שימו לב ל-APM של גולזר, 28 APM בממוצע אחרי 5.5 דקות. כשאני משתדל לעשות APM נמוך, יוצא לי בערך 26 APM. זה אומר שגולזר הוא שחקן שאני מאוד מאוד מעריך. למה? דבר ראשון הוא משחק ברנדום בהצלחה יפה מאוד. דבר שני, הוא שחקן מאוד מאוד יעיל. הוא שחקן באמת טוב, ו-32 APM אחרי 6 דקות זה משהו שהוא לא נפוץ. וזה באמת שזה לא קל לעשות את זה, גם אם אתה מנסה לעשות APM נמוך, זה לא פשוט. בקיצור, בוא ננסה להבין מה הולך פה במשחק הזה. אז ג'וני עושה את הפתיחה הרגילה, Gateway Simulator, Cybernetics Core, ושם expansion, קוראים לזה One Gate Expand, או Gate Expand, ומוסיף אחר כך עוד שלושה gateways. הרעיון הוא לעשות expansion מהיר, אבל לא מאוד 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 חשוף. הוא בונה רק סנטריז בהתחלה, כי סנטריז עולים מעט מאוד מינרלס, עולים רק 50 מינרלס, ולכן הם מאפשרים שהמינרלס יצטברו בשביל expansion יחסית מהיר. זהו, gateways מוסיף אחר כך ארבעה gateways, בעצם למקרה שקודם כל להתחיל ליצור חיילים, ודבר שני למקרה שיתחיל איזשהו פוש או קצת צורת משחק יותר אגרסיבית מהצד של הטרן. וזהו, זה השאלה הגדולה היא מתי להוסיף את הרובוטיקס פסיליטי. למה? בתור שחקן הפרוטוס אתה מפחד מקלוק בנצ'יז. אתה לא רוצה שיבואו קלוק בנצ'יז, ונגד קלוק בנצ'יז יש לך שתי אפשרויות. שני דיטקטורס יש לפרוטוס. קנות ואובזרוורס. זאת אומרת, או שאתה שם את הפורג' או שאתה שם את הרובוט פסיליטי.
אם הבן שהיה מהיר מאוד, הוא היה כבר בבסיס של ג'וני בשמונה דקות. אז זה כבר היה יכול להיות בעיה מאוד מאוד גדולה בשביל ג'וני. זה לשים ארבעה גייטוויז ובסוף רובוטיקס, להוסיף לזה רובוטיקס, זה לא קל. בוא נסתכל על הקרב, יש פה פורס מצוין שחוסם את הכניסה, עוד שני פורס לידים שמפספסים את המטרה שלהם. הסנטרס כן רואים את, את המרינז האלה והם צריכים להוריד אותם. המון נזק ג'וני עושה פה. הוא חוסם כל אפשרות של פורסמנט, הוא רגע את החיילים שנשארו ומתמקד קצת על הקומנד סנטר. זה בחירה חכמה, אני לא בטוח. שוב, עוד פורספילד חוסם את העלייה של העובדים למעלה או את הירידה של, של יחידות תקפיות למטה. וזהו, עבודה מצוינת של ג'וני, הוא בינתיים מונע פה הרווסטינג של מינרלס. וואי, טוב, מאוד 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 גדולה, זה מאוד קריטי של גולזר. מאבד פה המון עובדים במקום לשלוח אותם רחוק. ג'וני בתגובה ממש יפה שם פה פיילון כדי למנוע בעצם את החידוש של האקספנשן. עכשיו גולזר מאוד רוצה לרדת למטה, הוא יודע שהוא חזק יותר מג'וני. יפה מאוד, ג'וני קצת מסתכן פה, מקווה שהוא לא ישלם על זה. פרוספילד יפים, חצי יפים. ג'וני הולך לאבד פה קצת מהיחידות שלו, אבל אין ספק שזה החילוף שווה את זה. נורא נחמד לראות פה את ה... את גולזר מאבד מיינינג טיים, מאבד הרבה מאוד ריסורסס בינתיים. ג'וני לא מרפה בעצם על ההתקפה הזאת. ממשיך, בוא נראה איך הוא מממן אותה עדיין עם ארבעה גייטווייז, עם רובוטיקס. וזהו, שני בסיסים מאוד מאוד יפים, כל אחד יש כ-16 עובדים, שזה מספר לא רע בייחוד, לא, זה עם גז, טעות שלי. טעות של ג'וני, לפי דעתי, לשים ארבעה גז בשביל פוש כזה, אין פה... קצור, אין שום סיבה, אתה עושה פוש כזה, תשאר על שני גז, ואז עוד שישה עובדים פה על, על הפרצ'ס, זה די מושלם שלך, 16 עובדים על המינרלס, כמו שיש כאן. יפה מאוד, אחלה סטשוריישן, אחלה הפרדה בין הבסיסים, וג'וני עושה פה טווילט קאונסל ושני פורדס, עובר למצב של שיפורים, שזה בחירה נאה, בחירה נאה, בחירה נאה. אני לא בטוח אם זה מה שאני הייתי בוחר, מה שכן, מסתבר שזו בחירה שהיא באמת טובה, כי כבר יש סטארפורט, עכשיו להתחיל רק להתקדם לכיוון קולוססים, זה כבר יהיה קצת מאוחר. ג'וני מעדיף לקבל, להתחיל עכשיו את היתרונות של השיפורים, כמו שאנחנו נראה בפרודקשן, גולזר לא עושה שום שיפורים נכון לעכשיו, הוא לא כל כך יכול להרשות לעצמו, הוא די בעמדה דפנסיבית, הוא חטף המון נזק, יש לו פחות יחידות, יש לו... פחות אינקאם, 36 עובדים מול 50 עובדים כמעט של ג'וני. הוא מרגיש שהוא חייב חיילים, חייב לוודא שהוא חי. עכשיו משהו מאוד מוזר, גולזר שולח פה דרופ, אבל הוא ראה את הסטוקרים, הוא ראה אותם ומת לו פה את סיבי, הוא יודע שהם כאן, ואוה, בשנייה האחרונה הוא מסית את המדיבק הזה. אני חושב שג'וני כן יכל לראות, אבל רוב הסיכויים שהוא לא יפה לשים לב. לא ברור אם הוא ראה או לא, הוא עשה פה איזה תנועה. וזהו, הדרופו מתקרב ויכול לגעת במקומות מאוד רגישים, ויכול לבטל את כל ההשקעה הזאת של ג'וני בזמן וכסף על שני הפורג' הזה האלה. הרובוטיק פסיליטי אני פחות מודאג. ג'וני מושך הרבה עובדים שמנסים להילחם פה בדרופו, אבל אמרים זה האלה, יש סטים, הסטים הזה עושה המון נזק בתוך כדי המדי וכנרפה. מאוד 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 קשה להגן מזה, מוריד את הפיילון ועוצר את כל השיקורים האלה. המון נזק גולזר פה עושה. צפו עם אותה, אבל הוא לא מה שישנה כאן. וזהו, אני חושב שהמדי וקיים עליה, זה שבעה עובדים. עצר את השיפורים להרבה זמן, לפחות באחד מהפורס. עשה גם אנפאורינג לרובוטיקס, והרג המון עובדים. בוא נראה מעניינים. 17 עובדים, יפה מאוד. זה משהו, הרג לג'וני יותר עובדים ממה שג'וני הרג לנועם קודם, אבל זה בשלב מאוחר יותר. חוץ מזה, יש לנו פה אקספנשן של ג'וני, אקספנשן שלישית בגולד. אני רואה שהוא שוב העביר עוד עובדים, שזו בחירה טובה. אני חושב... לאן הוא... לא, טעות שלי, צריך לעשות פגר, הוא לא העביר עובדים לשום מקום, פשוט מתו לא עובדים. קבלו את התיקון שלי. וזהו, ג'וני קצת נלחץ מהנזק שנגרם לו, והוא מרגיש שהוא די חייב לעשות נזק, ורוצה להתקדם קדימה לעשות נזק, והוא תופס פה מדיביק מלאה, ואם הוא מוריד אותה, הוא לא מוריד אותה. האם הוא מוריד את זאת? לא. כן, נפה מאוד. זאת אומרת שמדיביק אחת ירדה פה, מדיביק שנייה ירדה שמה, זה אומר, וואו, זה אומר המון, המון, המון פוד, זה אומר 16 פוד. של צבא שירד עכשיו לגולזר. עכשיו זה כן זמן להוסיף עוד 4 גייטוויז, 5 גייטוויז ולסיים את המשחק הזה. ג'וני לא מוסיף את הגייטוויז, לא מוסיף מיני ייצור ויש לו 1000 מינרלס. זה טעות והוא יכול עכשיו לנצל את השלב הזה. יש לו יתרון עצום גם באינקאם.